סוס. אופס. דיו. דיו. אופס. אוכל. אופס. אוכל. אופס. אופס. רק על השם הזה תשאתי את הקשב. בוא נעביר עוד. לא, הנה עוד אחד. אחרון, עוד שתיים יש. מים. מים. אופס. מים. אופס. אמא. אופס. אמא. כדור. הוא כבר מת מעייפות. נתנאל, בוא נעשה כפיים אחרונים לפני השינה. נתנאל, בא לך? בא לך לעשות כפיים, נתנאל מוחק כפיים. כפר עליך. חיים של המדע. כפיים. חיים של כפיים. כפיים. נתנאל מוחק כפיים. כפיים. אופס. כפיים. לנתנאל יש מותניים. תעשה כפיים עוד הפעם. כפיים. פעם אחרונה וזהו, יאללה. פעם אחרונה בבקשה. כפיים. כפר עליך. לאכול אותך. כפיים, נתנאל מוחא רגליים. נתנאל. אופס. גוטלי. לא יודע אם אפשר לראות את הסן, כן. גוטלי. נתנאל. אופס. נתנאל, תדחק שיראו את הסן שלך. גוטלי. אוגלי בוגלי. נתנאל. אוגלי בוגלי. גוטלי. כפיים. תן לי, נו. תן עם הלשון. נתנאל. אוגלי בוגלי. הנה רואים קצת את השן, כן. אופסי. אופסי.